שתי הקבוצות, מכבי תל אביב בתלבושת הבהירה וצסקה מוסקבה בתלבושת הכהה, ארוחות זו מול זו באולם הספורט החדש של וירטון, אולם ספורט שאינו עולה בגודלו על האולם בבית ברבור, אם רבים מכם היו שם. אולם קטן, מקום ל-500 צופים, מעריך ש-600 או 650 נדחקו, רובם ככולם ישראלים. אותו הקהל שעודד את מכבי תל אביב לפני יומיים בבילבורד במשפט נגד ברנו, וזה היה אייל יפה הצעיר בשחקני מכבי תל אביב בהופעת הבכורה שלו בגביע אירופה בזמן הצגת השחקנים. המשקיף הבינלאומי גם במשחק זה כמו במשחק הקודם, מר בורה סטנקוביץ', המזכ"ל הבינלאומי של ההתאחדות הבינלאומית לכדורסל. השופטים מיכאלי ציפרה מהונגריה ופיור ואן דר ויליק מהולנד. החלפת סגלים, החלפת מזכרות וסמלים, והרוסים שסרבו לעשות את האקט הספורטיבי הזה עם נבחרת הנוער שלנו עשו זאת הערב ברצון, והם מתנהגים בחביבות ובלבביות במשך כל השירות של שתי הקבוצות כאן בבירטון. והקהל, אתם שומעים לבטח לאיזה צד הוא נותן. הרוסית נפתח עם סטניסלב ירמין, עם אלז'אן ז'רמוחמדוב 2.7 מטרים, איוון אדשקו, אנטולי מישקין 2.7 מטרים ויבגני קובלנקו. מספרים 14 לקובלנקו, 4 לירמיין, 9 לאדשקו, 7 לז'רמוחמדוב ו-12 למישקין. מכבי תל אביב תפתח עם אולסי פרי, ג'ים בורטרייק, בוב גריפין, ויקי בלטוביץ' ולו סילבר. המשחק הראשון בהיסטוריה בין שתי הקבוצות האלה. משחק בבית הגמר, גביע אירופה לקבוצות אלופות. אולסי פרי ומישקין לכדור הפתיחה. וזה החל. הקהל יושב ממש על הקו וקשה ירמיין. אדשקו. ז'אר מוחמדוב. חתימה טובה של פרי והכדור של הרוסית. אדשקו, קובלנקו, אדשקו, ירמיין, והכדור נחטף, מיקי ברקוביץ', בורטרייק, החטיא, מיקי ברקוביץ' מתחת לסל לעבירה, עבירה של מישקי. לפני שעתיים וחצי חגגו שחקני מכבי תל אביב את יום הולדתו של ברקוביץ' ה-23. המשחקים בינלאומיים לברקוביץ' דייק בשתי זריקות הראשית שלו, מכבי תל אביב ביתרון 2-0.
והכדור של הרוסית, ודשק. ירמיאן. ודשק. מתרומם בחוץ, אולסיפרי על הכדור החוזר. אל גריפי. ארבעה שחקני מכבי מול שלושה רוסים. ואין סל, שלוש שניות לפרקוביץ'. קובלנקו, ירמיאן. פרקוביץ' החטיא ממצב נוח מאוד. ההתרגשות של שתי הקבוצות גדולה. פורטרייט קטף את הכדור הזה. בוב גריפין. שמירה אישית לוחצת של השחקנים הרוסים. לא לאפשר חופש פעולה. והתקפה מתפרצת עכשיו ידשקו. חסימה. ועבירה של אולסיפרי על ידשקו. הנה בהילוך חוזר. לא הייתה עבירה ככל שאני יכול לראות מן ההילוך החוזר. ועכשיו ידשקו נפגע קצת בנפילה שלו, התייצב על קו העונשין לשתי זריקות. מטר 95 בין 31, שחקן נבחרת ברית המועצות. והרוסים מתרגשים, אני חושב, יותר משחקני מכבי תל אביב. עבורם זהו משחק מפתח. הם חייבים לנצח כדי לעלות לגמר. למכבי תל אביב זהו משחק שכל אחד מכם יודע בדיוק מה הוא. עכשיו ידשקו דייק בזריקה שלו. 2-1 לבוב גריפין. ירמיאן וצעדים של אולסיפרי. ידשקו. ירמיאן מתרומם. פרי. גריפין. אל סילבר יש. שירה מצוינת של בוב גריפין. ידשקו. קובלנקו בחוץ, אולסיפרי לכדור החוזר. ובכן, מכבי תל אביב שולטת במשחק בינתיים. פורטרייט. מצוין. ג'ים פורטרייט. 6-1. והכדור של מכבי תל אביב. עבירה של ז'אר מוחמדוב, וגומלסקי נוטל מיד פסק זמן. זו הייתה פתיחה מוחצת ומהממת של מכבי תל אביב, כשהרוסים ככל הנראה לי חוששים, חרדים וחסרי ביטחון. כדור מן הצד של מכבי תל אביב. ברקוביץ' לבוב גריפי. מיד שמירה אזורית של הרוסים. גומלסקי ראה עוד בבילבורד שמכבי תל אביב קצת קשה לה מול אזורית, ועכשיו הרוסים שומרים אזורית. לו סילבר. גריפי. כל הכדורים החוזרים אל שחקני מכבי תל אביב.
ובוב גריפין בתבונה רבה מעט הקצב עכשיו איבד את הכדור, אבל לא. והכדור של ידסקו בכוח רב בחוץ, ועכשיו כדור המשך של מספר 12 משקין. והרוסים חטפו כדור עכשיו, שמירת הלחץ שלהם. חתימה מצוינת של אולסופר. גריפין פרי, אולסי פרי, 8-3 למכבי. ידסקו, חלפו 4 דקות וחצי, ידסקו ואולסי פרי, לא, גריפין עזר לו. סילבר 10-3, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 15 דקות למחצית. ידס מישקי, מסירה אל ברקוביץ', 12-3. ומן הספסל הרוסי מתרומם סרגי בלוב כדי לנסות ולהציל את הקבוצה שלו. סרגי בלוב יהיה מספר 10, הוא יהיה כוכב, הוא כוכב קבוצת צסקה הרבה הרבה שנים. עכשיו עבירה נגד בורטרייט, וגם קובלנקו מספר 15 ייכנס למשחק, שחקן הגבוה במגרש. סרגי קובלנקו 2.15 מטרים, כשיבגני קובלנקו יוצא ומישקין יוצא, נכנסים בלוב מספר 10 וסרגי קובלנקו 15, 2.15 מטרים. כדור לסרגי בלוב, ירמיאן, ידסקו, סרגי קובלנקו, בז'אר מוחמדוב הצליח לקלוט את הכדור החוזר ולקלוע. סילבר כדור של פורטרייט, 14-5, 13 דקות 49, כפי שאתם רואים על השעון, לסיום המחצית. ידשקו, סרגי בלוב, כדור החוזר של אולסי פרי, 3 שחקנים רוסים מקיפים אותו, הוא משתחרר. בורטרייט נמצא ירמי לסרגי בלוב, יש סרגי בלוב מספר 10, הקפטן של צסקה, 1.90 מטר, קלה במשחק האחרון שהרוסים שיחקו נגד ישראל בקרלובאק לפני שנה וחצי, 28 נקודות מוציא ברית המועצות. ברקוביץ', גריפי, סילבר, גריפי, ברקוביץ', מסר לפורטרייט, קצר. הכדור של מכבי תל אביב, וגומלסקי צועק על ידשקו על שהקפיץ בחוסר אחריות. זהו מספר 9, ידשקו. בוב גריפין, בוב רייט, פרי, סילבר אחתי, ירמי, בלו, ידסקו,
והכדור החוזר של סילבר. ועכשיו במכבי תל אביב נכנס רודי במקום ברקוביץ' ומילוסרדוב יחליף את ירמין בקבוצת סקה. זהו ולרי מילוסרדוב, מספר 6, גם הוא שחקן נבחרת ברית המועצות, קלה נגדנו 9 נקודות לפני שנה וחצי בקרוון. ידשקו 14-7 למכבי תל אביב, 12 דקות למחצית. זר מוחמד, ידשקו, סלו, קובלנקו, ידשקו אל בלוב, בלוב חופשי, מתרומם, מכתי ובוטרייט על הכדור החוזר ממהר אל ברודי. ברודי מאבד את הכדור וז'אר מוחמדוב קולט אותו. ועכשיו עבירה של קליפי. קליפי ניסה להתמודד על הכדור, אבל שופטים שרפו לעבירה, ועכשיו הרוסים הוציאו את הכדור מן הצד, מי לא סרלו. ידשקו, בלו. חסימה מצוינת, בל אולסיפרי, חסימה שלישית שלו. בלו זרק כבר 5 פעמים לסל, וקלה 2 נקודות. מדויק בפנים, 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב. רודי והעבירה היא נגד יבגני קובלנקו. בין שני הקובלנקו, הם אינם אחים, אבל שניהם במגרש, סרגי ויבגני. ועכשיו השופטים מבקשים מגומלסקי, אל תיגש למזכירות, אין לך מה לעשות שם, שב על הספסל. כדור אל סילבר, מצוין אל פורטרייט, ועבירה של ז'אר מוחמדוב. עבירה שנייה. ג'ים בוטרייט יצב על קו העונשין, קלה 4 נקודות עד עכשיו. ריכוז מאמץ והכדור בפנים, 16-9. קובלנקו, יבגני קובלנקו, למי לא סרדו, סרגי בלו, בלו בפנים, רודי, גריפין, סרגי בלו חטף את הכדור הזה, מסר למי לא סרדו, והכדור בפנים מנגיעה של ז'אר מוחמדוב. אולסי פרי קצת מפוזר, ברודי מנסה וזה בפנים. 18-13 למכבי תל אביב, 10 דקות 16 שניות למחצית. אולסי פרי יוצא מן הכלל בהגנה, קצת פחות טוב בהתקפה, אבל ההגנה של מכבי תל אביב עשתה את שעשתה עד עכשיו, והרוסים דלו רק 13 נקודות. וזהו, עשו את הזווית ציפה ופסק זמן של מכבי תל אביב.
בעבירה עכשיו של מיקי ברקוביץ'. גריפין יצא, רודי ייכנס לרכז את המשחק יחד עם ברקוביץ'. ז'אר מוחמדוב יוצא בצסקה ונכנס מישקי, מספר 12. שש דקות, 45 שניות למחצית. השופטים עכשיו מבקשים מרלף קליין לשבת במקום. אילו סרדו. קובלנקו, יבגני קובלנקו, שדייק 26-24 לצסקה. אולסי פרי, ברקוביץ', רודי, אולסי פרי, אילו סרדו. סילבר עמד על קו מחצית המגרש, רגל אחת כאן, רגל אחת שם, זה אסור. כדור חזר לרוסים. מי לא עושה אותו? בלוב לסרגי קובלנקו, בחוץ. חלטו! ברקוביץ'. טעויות רבות של השחקנים של מכבי תל אביב. הוא לא סרדו עכשיו. ושתי נקודות של מישקי. וברקוביץ' במקום לחזור להגנה, מעדיף לענות לרלף קליין על גערה כלשהי. וזה בהחלט מוציא בריכוז גם את המאמן וגם את השחקן. בורטרייט. אולסי פרי, בפנים. 28-26 לצסקה, 5 דקות בדיוק למחצית. אילו סרדו. קובלנקו. יבגני קובלנקו מדייק. ברודי. אולסי פרי, סילבר, כדור של מכבי תל אביב, והרואסי ייכנס עכשיו למשחק במקום מיקי ברקוביץ'. מסירה מצוינת של ברודי לסילבר, מסירה גדולה של ברודי לסילבר, 30-28 לצסקה, 4 דקות, 15 שניות למחצית. קובלנקו מחטיא והכדור החוזר של הרוסי. סרגי בלו. והכדור של הרואסי היה. סרגי קובלנקו למישקי. מילו סרדו. והכדור עכשיו של אולסי פרי. ברודי. יש קל ברודי. הוא יודע מתי להתאושש. 30-30. 3 דקות. 31 שניות למחצית. יבגני קובלנקו למילו סרדו. לבלוב. למישקי. לא הייתה עבירה ככל שיכולתי לראות. שיפטו אתם, זווית הראייה שהיא טובה יותר מזווית המצלמה. עכשיו פרי מתרומם והוא חוסם נקי, אבל צריך לכבד את החלטות השופטים. 30-30, פסק זמן. Сзади Серега стоит, он смотрит за большим, а ты-то посмотри по лицевой, выскакивай. Там никого нет совсем.
И здесь втроем запасовывать. Они идут со штрафной линии же бросать совсем. Они сгруппировались туда. Выходят, они тогда кормите их. И ты забиваешь. Давай, давай, прибавить. Не боишься его. Здесь он работает. А в чем же дело? Не попал. Не попал. Ты дворовый. Сиди пускай. לבטח יש בארץ כאלה שהבינו מה אמר אלכסנדר גומלסקי מישקין על קו העונשין. שלוש דקות ועשרים שניות למחצית. עוד שתי זריקות. אנטולי מישקין. שיחק נגד ישראל ב-72 בנבחרת הנוער, כאשר נבחרת הנוער של ברית המועצות הפסידה לנבחרת הנוער של ישראל. עכשיו הוליך את CSKA ליתרון של שתי נקודות, 32-30. הרועצתי, רודי יכול היה לזרוק, הרועצתי מנסה לזרוק ובפנים, רודי הרועצתי זה הנקודות הראשונות שלו במשפט קובלנקו, בילו סרדו קובלנקו מישקין שלוש שניות של סרגי קובלנקו, אין סל, כדור של מכבי תל אביב. ברודי. יש! יתרון למכבי תל אביב. שתי דקות וחצי למחצית. קובלנקו לקובלנקו הגדול. וקובלנקו הגדול, 2.15 מטרים, מתרומם כי אולסי פרי עם שלוש עבירות מפחד לקפוץ כבר לחצימות. הרועסי. לו סילבר. שוב יתרון למכבי תל אביב, 10 נקודות של לו סילבר. 36-34, דקה 55. למה חצי? הרועצתי ניסה, לא הצליח, סרגי בלוב עכשיו. והכדור של מכבי תל אביב. הרועצתי רץ עם ברודי. כמעט סל של ברודי, עבירה, שתי זריקות, שלוש זריקות כדי להשיג שתי קליעות לטל ברודי. ושימו לב איך מילוסרדום חסם אותו. ברודי ניסה, פה בימים הטובים, לשחק עם הידיים באוויר, הוא הצליח, אבל מילוסרדום חוסם אותו. ברשות הדיבור לקהל. דקה 44 שניות למחצית. 3 נקודות יתרון למכבי תל אביב. סרגי בלו קובלנקו מילו סרדו קין ניסה להתמודד עם שחקן הגבוה ממנו ב-13 סנטימטרים וביצע עבירה מנקי נכנס למגרש במקום אולסי פרי וזה היה חילוף נבון כמעט כמו כל החילופים של רלף קליין מישקין עכשיו מישקין מדייק דקה 21. הרועצתי סילבר יוצא לקבל את הכדור הרועצתי
הרועצי, מילוסרנו ביצע עבירה. אמנם כן, מילוסרנו ביצע עבירה, שימו להם, הוא רץ אחרי הרועצי, מחבק אותו, אינו משיג את הכדור, לכן הוא משיג את היד. והכדור של מכבי תל אביב, 59 שניות למחצית, אבל מכבי תל אביב איבדה אותו. איבדה אותו בסרגי בלוב. משווה את התוצאה, 38-38. תוצאה על הלוח לא השתנתה, אולי אני טעיתי. תוצאה על הלוח 38-36 למכבי תל אביב. אריק מנקין. עבירה של מישקי. בן מפעיל המזכירות היה איתי קצת בהחלטות שלו, התוצאה אמנם שוויון 38-38, ואריק מנקין שנחסם זוכה לשתי זריקות עונשין, נחסם על ידי מישקין. יש לו עוד שני ניסיונות. למכבי תל אביב, 34 שניות למחצית. מילוסרנו בלוב, מישקין, וברודי חטף את הכדור ממישקין. מדייק, מכבי תל אביב 41, צסקה 38, מילוסרנו זורק מ-300 מטר אולי, ושריקת הסיום למחצית מוצאת את מכבי תל אביב ביתרון של 3 נקודות על צסקה מוסקבה. כן, ההתרגשות גדולה, כל הנקודות למכבי תל אביב. אריק מינקין נקודה אחת, רודי 10, אולסי פרי 6, מיקי ברקוביץ' 4, סילבר 10, פוטרייט 8. עוד 20 דקות של כדורסל לפנינו בתום ההפסקה. הנחיות אחרונות מרלף קליין. חמישייה שתפתח, שופט ההולנדי ואן דר ויליק, ליד מנקין וקובלנקו. הכדור של לו סילבר אל הרועצי. לו סילבר הרועצי, הרועצי איבד את הכדור והתקפה מתפרצת. מילוסרנו בפנים, 40-41. מנקין. מנקין מנסה ללכת לסל בכוח. מילוסרנו. סרגי בלוב. כדור של הרועצי. רודי מחכה לו. פורטרייט. הסל צריך להיחשב. הייתה עבירה. שפוטרייט התרומם לסל ואז מנקין דחף את ג'ר מוחמדוב, ואומנם הסל נחשב שוב 3 נקודות יתרון למכבי תל אביב.
עבירה שנייה למנצ'י. עכשיו מילו סרדו. והרועצי חטף את הכדור הזה. והרועצי נפגע. עבירה של מילו סרדו, גם מילו סרדו נפגע. ושימו לב, מילו סרדו ידע שהרועצי יקלע. והרועצי נפגע יותר מן העובדה שהוא נפל על בסיבוב הרגל. חבל על הסל שלא נקלע, אבל שלוש זריקות לשתי נקודות למוטי הרועצי. גם הוא נמנע על נבחרת הנוער של ישראל ב-1972 שניצחה את נבחרת ברית המועצות. עונה רביעית עלה מן הנוער של מכבי תל אביב. עוד זריקה אחת. קשה מאוד להתרכז כשלחץ כל כך גדול מופעל עליך. הוא ינסה. 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב. מילו סרדו. בלוב. מילו סרדו. סרגי בלוב. קובלנקו. מילו סרדו. לא טוב הכדור של מנצ'י. חזק וארוך אל ברודי. עבירה נוספת של מילו סרדו. ברודי נפל. אבל הוא קם. שימו לב למסירה הנפלאה של מנצ'י. מילו סרדו ביתר שלא ידביק אותו. ברודי אף ריחף באוויר אל הסל. מילו סרדו לא חסם אותו, אבל ביצע עבירה. הכדור בפנים, וברודי התייצב על קו העונשין כדי לנסות ולהשיג 3 נקודות בהתקפה מתפרצת אחת. 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב. 4 עבירות למילו סרדו וברודי על קו העונשין. נקודות של טל ברודי. ירמין החליף את מילו סרדו. וקובלנקו קיבל מסירה טובה, הוא לא נשמר. הרועצי עכשיו לברודי. ברודי נשמר על ידי אדשקו, אדשקו ביצע עבירה, ברודי! טל ברודי, 15 נקודות, באיזה יום מוצלח שלו. סרגי בלוב מן העבר השני, שניהם בני 33, שניהם הקפטנים. ברודי מול בלוב. הרועצי. בלוב גם שומר אישית על ברודי, הרועצי מנסה עכשיו. והכדור של מכבי תל אביב. הרועצי צעק לטל, תבוא לעזור לי בחוץ, קשה לי. סילבר עכשיו. אריק פנקין. יוצא מן הכלל, הוא מחליף את אולצ'י פרי והוא משחק טוב מאוד. 52-44 למכבי תל אביב. אולי אתם מאמינים, אבל זאת התוצאה. סרגי בלוב. והכדור אל הרועצי. והעבירה צריכה להיות של ירמין. אמנם כן. העבירה של ירמין. הסל אינו נחשב. זה היה בתוך התקפה מתפרצת. השופטים צריכים לתת שתי זריקות עונשין, ואמנם הם נותנים שתי זריקות עונשין. למכבי תל אביב. בידם של הרועצי אפשרות להעלות היתרון ל-10 נקודות מול צסקה, 16 דקות 56 שניות לסיום.
44, 44. בלוב, ידסקו, ירמין, בלוב, ידסקו, והכדור של ברודי. כדור ברח מברודי, הזדמנות להתקפה מתפרצת, הסתיימה, ולא כלום עכשיו, קובלנקו יוצא ונכנס למשחק מספר 13, ויקטור פטרקוב, שני מטרים. סרגי בלוב, הרועצי על הכדור החוזר. מנקין, בורטרייט. סילבר. איבד את הכדור. ירמין, מוביל התקפה מתפרצת וז'אר מוחמדו. ארבעים ושש לצסקה, 54 למכבי תל אביב. כל המגרש נשמר. בלוב מול ברודי. והכדור של צסקה. ירמין. ידסקו. ז'אר מוחמדו. ירמין מנסה מרחוק. מצליח. ירמין שומר את הרועצי. ברודי. שלוש טעויות של ברודי, אבל מכבי תל אביב נלחמת בהגנה כדי לחפר על המשגים שכל שחקן עושה בכל משחק. ז'אר מוחמדו. סרגי בלוב. סרגי מול הרועצי, מנקין מנסה לחתום, אבל בלוב קלה. 10 נקודות לבלוב. ומיקי ברקוביץ' יחליף כנראה את פרודי. 50-54 למכבי תל אביב. 14 דקות, 48 לסיום. עומד להתחדש. אולסי פרי חזר למגרש. אל סילבר. והכדור של צסקה. ירמין ידסקו. בלוב. פורטרייט על הכדור החוזר אל הרועסקי. בתבונה רבה הוא העט את הקצב. כשמכבי תל אביב רצה היום, היא איבדה כדורים. ועכשיו ינסו במשחק מתוכנן. ברקוביץ'. הרועסי, סילבר. טוב מאוד לאולסי פרי. עבירה נגד אולסי פרי. עבירה נגד השחקן התוקף, 4 עבירות לאולסי פרי. ברודי מנסה לומר משהו לציפרה, אבל השופט ההונגרי לא שואה. בלוב. ירמין, ידסקו. ירמין. ידסקו. בלוב השתחרר,
Эхти Ольсипери. עבירה נגד ידשקו. והחלפת שחקן במכבי תל אביב. לא. כן, בוב גריפין נכנס לשחק. במקום הרועסי שצריך לנוח קצת. אולסי פרי לברקוביץ'. אחרי דקות רבות שמכבי תל אביב לא קלה, מיקי ברקוביץ' שאלה ליתרון 6 נקודות. ידשקו. סרגי בלוב, ירמי. ידשקו מתרומם מן הפינה. וז'אר מוחמדוב הצליח לקלוע ממצב קשה. 12 דקות 52 שניות לסיום. בוב גריטי. אולסי פרי. שופט ההונגרי פוסק, כדור לצצה. נתיים. החלפת שחקן, סרגי קובלנקו, מספר 15 נכנס. פטרקוב יצא. 12 דקות. 37 שניות לסיום. סרגי בלוב. כדור של מכבי תל אביב, גריפין. יתרון ההפתעה עבד. בוטרייט. מדויק. 12 נקודות לג'ים בוטרייט. ירמיץ, ידשקו. והכדור של מכבי תל אביב. בוטרייט. 60-52 למכבי תל אביב. ידשקו. אולסי פרי לא קפץ לחסימה, קפץ לכדור החוזר, וסרגי קובלנקו, הענק המגושם, לא קלה. 11 דקות, 33 שניות לסיום. לו סילבר. בוב גריפין. כדור של גריפין. שתי נקודות לבוב גריפין. 11 דקות בדיוק לסיום. 10 נקודות יתרון. גריפין פגע קצת בפניו של ז'אר מוחמדוב, והוא איבד את עדשת המגע שלו. בדרך כלל הוא משתמש במשקפיים. וגומלסקי מתנהג בצורה מחפירה אל השופטים. תנועות מגונות לעברם. הם אינם מגיבים. 10 דקות 58 לסיום. מספר 4, ירמין. ידשקו. ירמין. קובלנקו. זה היה יבגני קובלנקו מספר 14. אולסי פרי. מדויק. תשעים וארבע, 54. ירמין ידשקו. ידשקו מנסה מהכדור של בורטרייט. בוב גריפין. סילבר איבד את הכדור, ומן הצד עכשיו ידשקו. קובלנקו. הם מפחדים לזרוק.
ג'קוביץ' כמעט, קובלנקו מנסה, לא טוב, וסילבר ובוטרייק על הכדור החוזר. אל ברקוביץ'. ברקוביץ'. והכדור של הרוסים. ידשקו. עבירה נגד ידשקו. עבירה נגד השחקן התוקף. הכדור של מכבי תל אביב. 9:33 לסיום. אין שום ספק שהשופטים צדקו. בוטרייק. 12 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 16 נקודות של ג'ים בוטרייק. ירמי. טובלנקו. סרגי בלו. אול סיפרי על הכדור החוזר אל ברקוביץ'. שתי נקודות של מיקי ברקוביץ', 14 נקודות למכבי תל אביב. איזה לילה גדול. ועכשיו שתי נקודות מן העבר השני, 68-56. 8:28 לסיום. והקהל הנפלא הזה ראוי לקבוצה, והקבוצה ראויה לקהל. סרגי בלוב מדויק בעבירה. פסק זמן או שם ההחלפת שחקנים. מילוסרדום חוזר למגרש. ירמין יוצא, ז'ר מוחמדוב יוצא, ומישקין חוזר למגרש. מילוסרדום משחק עם 4 עבירות. 58-68. סרגי בלוב, הכוכב הגדול של הכדורסל הרוסי והכדורסל האירופי, אחד השחקנים הגדולים בעולם, משחק מול מכבי תל אביב, והוא בפיגור של 10 נקודות, 8:08 לסיום המשחק. שלוש נקודות ובוב גריפין. ברקוביץ', סילבר, גריפין, אול סיפרי. שבעים 59. סרגי בלוב. וסרגי בלוב עושה עכשיו במשחק מה שהוא עושה בדרך כלל, הוא לוקח את הכדור וזורק. רוב הזמן זה בפנים, אבל אולי זה כבר מאוחר מדי. הלוואי אמנם עבירה, עבירה של יבגני קובלנקו ושתי זריקות עונשין לג'ים בוטרייק. 7:27 לסיום. 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. נקודות של ג'ים בוטרייק, ועכשיו 18 נקודות של בוטרייק. 11 נקודות יתרון למכבי תל אביב. בלוב, מילוסרדוב, קובלנקו,
וכדור של אולסי פרי. אולסי פרי משחק עם ארבע עבירות והוא נזהר. הסל צריך להיחשב, ואומנם הסל נחשב, הסל נחשב. עבירה של מילו סרדוב. מילו סרדוב יצא מן המשחק בחמש עבירות, מספר שש. ולרי מילו סרדוב צריך לצאת מן המשחק. ואומנם השופטים מסמנים חמש עבירות למילו סרדוב. בן 25, בן לאומי של ברית המועצות, עבורו המשחק הזה הסתיים. חוזר חברו הטוב, שותפו לחדר, איוון ידשקו. אבל לפני שיחל המשחק, בוב גריפין זכאי לזריקת עונשין. וגומלסקי מבקש פסק זמן, והוא חיבר, הוא בדיוק מולי, מטר וחצי ממני, ותאמינו לי שהוא חיבר מוסי. כל הספסל של מכבי תל אביב קם. הם רחוקים שבע דקות וחמש שניות מן ההישג הגדול ביותר בתולדותיהם, אולי ההישג הגדול ביותר של הכדורסל הישראלי. שבע דקות, חמש שניות, רשות הזריקה לבוב גריפין. שבעים וחמש, שישים ואחת. סרגי בלו, ידשקו. ועבירה של ג'ים בורטרייק. עבירה שנייה של בורטרייק על מישקין. שתי זריקות עונשין לאנטולי מישקין. לא רלף קליין, לא מיקי ברקוביץ' ולא שוקי שוורץ, שחברו לניצחון הגדול ב-72 נבחרת הנוער, לא זכרו שאנטולי מישקין שיחק עם הנבחרת הרוסית. הוא זכר והזכיר להם את זה היום באחת מקבלות הפנים. עכשיו הוא קלה שתי נקודות כדי לצמק את יתרונה של מכבי תל אביב ל-13 נקודות. שש דקות, 51 שניות לסיום. ריפין, סילבר. עבירה של מישקין. ועבירה חמישית של אולסי פרי. עבירה חמישית לאולסי פרי. עבירה שלישית למישקין, אולסי פרי יוצא מן המגרש, מנקין חוזר. שש דקות, 41 שניות לסיום, איבדה מכבי תל אביב את אולסי פרי. והוא מאוכזב מאוד. אבל הוא השאיר את מכבי תל אביב עם יתרון של 12 נקודות. והכדור אל ידשקו. והכדור בלו וברקוביץ' חטף אותו. סילבר מנסה בפנים. לו סילבר מחזיר את היתרון ל-14 נקודות. ידשקו. בלו. סרגי בלו מתרומם בחוץ. והכדור החוזר של סרגי בלו.
איזה קרבות שם מתחת לסל. ועכשיו שתי נקודות של יבגני קובלנקו. חמש דקות, 50 שניות לסיום. בוב קריפין. שניים סוגרים אותו, אל מנקין. כמעט, כדור של מכבי תל אביב, גריפין מנסה, והכדור של מכבי תל אביב. מסירה נפלאה, מבצע מבריק. בוב גריפין ומיקי ברקוביץ', ועכשיו העבירה היא נגד ברקוביץ'. מיקי ברקוביץ' עבירה שנייה, אבל המבצע הזה, המסירה הנפלאה של בוב גריפין, ברקוביץ' ידע לאן הכדור יגיע. זאת הייתה העבירה שלו עכשיו בניסיון לעצור את סרגי בלוב. כדור של צסקה. צנטרלני פורטיבי קלוב ארמה, קבוצת הצבא האדום בתלבושת האדומה, מול צהוב כחול של מכבי תל אביב. סרגי בלוב בחוץ לכדור של פורטרייט של גריפי. שלושה זה צריך להיות סל, ואומנם מיקי ברקוביץ', 12 נקודות ביום ההולדת, הוא בן 23 היום. עם סל עבירה, וחוגי השעון מראים 5 דקות בדיוק. 81 למכבי תל אביב, 65 לצסקה מוסקבה. ז'רמוחמדוב נפגע. אנטולי מישקין מדייק בזריקות העונשין. הכדור אל ברקוביץ', הכדור נחטף, אבל ברקוביץ' זכה בו. אישית לוחצת על כל המגרש, זה הצ'אנס האחרון של צסקה, הם חושבים. בורטרייט, ברקוביץ', בוב גריפין. ירמין, לו סילבר. כדור של ירמין, של סרגי בלוב, של ירמין, והכדור נחטף אל מיקי ברקוביץ'. הוא ידע שהוא צריך לעשות את זה בפשטות, לא לחפש פוזה יפה. הוא יודע, הוא למד. 83-67 למכבי תל אביב. עבירה של מנקין. עבירה שלישית של מנקין. פסק זמן של גומלסקי. כל 10 השחקנים מייעצים, מעודדים ומתרבנים לעוד 4 דקות ו-12 שניות של מאבק. מישקין מחטיא את הזריקה הראשונה. שופטים מרחיקים הצידה את צלמי הטלוויזיה של לוקסמבורג
הקרובה כדי 50 קילומטר לבירטון שבבלגיה, והלוקסמבורגים יודעים וחושבים שזהו אירוע שיש לצלם אותו. מישקין מחכה בסבלנות על הקו. ועכשיו מרחיקים את התאורן והצלם של הטלוויזיה הלוקסמבורגית. מישקין, עוד זריקה אחת. ב-1983 אישית לוחצת על כל המגרש. בוב גריפין צריך כוח לארבע דקות. מנקין נחתם הכדור החוזר של ברקוביץ'. איזה סל נפלא, איזה סל נפלא של מיקי ברקוביץ'. ידשקו מנסה מן העבר השני, כדור אל ירמין בשתי נקודות. אין סל, אין סל, אין סל, אין סל. כדור מן הצד למכבי תל אביב. צעדים או הקפצה, אין סל. אני צועק אין סל, אין סל, כדי לשכנע את עצמי אולי. השופטים פסקו כך. 3:45 לסיום, והכדור אל ברקוביץ'. כדור של מכבי תל אביב. בורטרייט משחק בתבונה רבה. הם מרוכזים מאוד במשחק המכבים עכשיו. 3:39 ברקוביץ'. גריפין. עבירה של ירמין. עבירה תשיעית כללית. סך הכל 9 עבירות במחצית. עוד עבירה אחת, וכל עבירה של הרוסים המכבים יהיו זכאים לזריקות עונשין. בורטרייט. מנקין. לו סילבר. 87-69. 3:05. ירמין למישקין. והכדור של גריפין. הרוסים נראה לי יודעים שהם הפסידו את המשחק. מיקי ברקוביץ', יש! 89-69. 20 נקודות יתרון למכבי תל אביב. איזה לילה! סרגי בלוב. לפנים 2:00. 35:00. לו סילבר לאריק מנקין. אל בוב גריפין. והכדור עבר את מחצית המגרש, הכדור לרוסים. השעון הולך. השעון הולך. 2:00. 12:00. ירמין מנסה ומצליח. 2:02. פסק זמן של מכבי תל אביב. ורלף קליין, שניהל את המשחק בצורה מבריקה, יכול לומר עכשיו ככל העולה על רוחו. צריך לקרות הרבה מאוד, הרבה מדי, כדי שמכבי תל אביב לא תצא מנצחת. כדור אל לו סילבר. הוא יפד אותו. ידשקו נמצא שם. החטיא הכדור של סילבר. אל בוב גריפין. 73-80.
89, כדור של מכבי תל אביב. גריפין יצא, ברודי חוזר למגרש. לא, גריפין יישאר, מנטין יצא. ובכן, כך חשבתי, רלף קליין רוצה שלושה שחקנים מובילי כדור, גם ברקוביץ', גם ברודי וגם בוב גריפין, שעושה זאת בצורה מצוינת. 89-73, והזמן יבוזבז. ברודי, אלה היו ההוראות שרלף קליין נתן. גריפין יחפש עכשיו את ברקוביץ', מצא אותו. 91-73, ידשקו נלחם כארי מתחת לסל, זוכה בשתי נקודות. דקה ו-10 שניות. הכדור של מכבי תל אביב. דקה ו-4 שניות. בוב גריפין, יש לו זמן. 56 שניות. ומה נאמר לזכותם של הבחורים האלה בתום הדרך? כל הכבוד, כל הכבוד. הם היכו את הרוסים שוק על ירח. 91-75, 38 שניות לסיום. ושוב מיקי ברקוביץ', מסירה לא מוצלחת כל כך. 32 שניות, ירמין לבלוב, סרגי בלוב, 23 נקודות הוא קלה. 91-77, והכדור של מכבי תל אביב. סילבר החטיא, והכדור של צסקה מוסקבה. 14 נקודות יתרון למכבי תל אביב. 2 נקודות של קובלנקו. 91-79 תהיה התוצאה הסופית. ורבותיי, הם עשו את זה. כל אחד נתן את מה שהיה לו לתת כמיטב יכולתו, ומיטב יכולתו הספיק. וכבר לידי נמצא רלף קליין בתוך השמחה. בוא רלף, תראה את הבחורים שלך בחגיגה שמגיע להם לחגוג אותה. ניצחון גדול, ניצחון היסטורי, על הידיים, החיבוקים והנשיקות. רלף, נלחמנו ועשינו צחוק ירוסים, אני מצטער לומר את המילה. אני חושב שהחבר'ה האלו מגיע להם הכל, אני חושב שזה, אין לי מילים בפה. גם לנו אין מילים. אתה ניהלת את המשחק בצורה יוצאת מן הכלל. היה איזשהו שלב שהרגשת שזה למעלה מכוחותיך המתח הזה? לא, לא חושב. אני דווקא היום הייתי רגוע מאוד יחסית למשחקים, שלא היה לנו מה להפסיד, ואני חושב שזה הניצחון הכי גדול שלי בחיים. תודה רבה רלף קליין. מיקי ברקוביץ', אחד מגיבורי הניצחון, בן 23, וביקשת ביום ההולדת שלך שישחקו למענך, ואומנם שיחקו. זו התמורה הכי גדולה שהייתה יכולה להיות לשחקן בגילי 21, ואני ממש מרוצה, מודה לכל הקבוצה ולשחקנים ולעם ישראל ולאוהדים גם יחד. תודה רבה. האוהדים שמרימים עכשיו את השחקנים אחד אחד על כפיים. דל ברודי, 3 פעמים ניצחת את הרוסים במדי נבחרת ארצות הברית. הגיע לך הרגע הזה. אני אגיד לך, כל שנה הגענו יותר קרוב, יותר קרוב, והשנה אנחנו עשינו, עבדנו בשביל זה. תודה לכל האוהדים שלנו, הם היו פנטסטיק. קל כזה, או אוהדים כאלה, שם אנחנו יכולים לעשות את הכל. כדורסל בארץ יש, אנחנו במפה, ואנחנו נשארים במפה, לא רק בספורט, אבל הכל. תראו את הכפיים, מוסדים.
טל ברודי, כ-500, 600 אוהדים ישראלים מציצים עכשיו וחוסמים את האולם. אפילו השגריר הישראלי בבלגיה, יוסיף בן חורין, מתערבב בשמחה במעגלי הורה. מעגלי הורה בבירטון. מעגלי הורה בבירטון, ניצחון גדול, עדיין על הלוח. 91 למכבי תל אביב. 79 לצסקה. ואנחנו מנסים לדלות את השחקנים מתוך ההמון החוגג אחד אחד כדי להביא אותם הנה ולשמוע מה הם אומרים ובעצם מה יש להם לומר. כל מה שהיה להם לומר הם אמרו על המגרש, והם עשו את זה בצורה מעוררת כבוד במשחק שירשם ויזכר בהיסטוריה של הכדורסל הישראלי בכללו. 71